קרבות קשים בעיר בית חנון, שם נפלו אתמול חמישה חללים בשעה שיבטחו את המקום מכל פירי מנהרות או חוליות טרור מה שמעלה את מניין החללים ל-45 נכון להיום בבוקר. כיבושה של עיר זאת חשוב לפני התקדמות לבית החולים האינדונזי וצפון מזרח עזה לוחמי צה"ל מכווינים את חיל האוויר לתקיפות מדויקות על הקרקע להשמדת חמאס שנשען על סיוע של הפגנות פרו-פלסטינאיות ומדינות ערב והאסלאם להצלתו. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-37 למערכה על הגנת ישראל. צה"ל הקיף את בית החולים שיפא משלושה איברים עברו המזרחי נותר פתוח ליציאת שאר העקורים והמטופלים מבית החולים בדרך אל רשיד שלאורך קו החוף או דרך צלח הדין. יש הכנה במקום להתקפה על המפקדה הראשית של חמאס והלוחמים ממתינים לאות הפקודה. צפונה לשם, בשכונת שתי, חטיבות גבעתי ונחל כמעט וכבשו את השכונה ונמצאים בשלבים סופיים של תיאורה מכל פיר מנהרה או חוליית טרור חטיבת המילואים 551 מובילה את הקרב על בית חנון העיר שהייתה לבירת הטרור וסמל ירי הרקטות על ישראל בזמן האינתיפאדה השנייה זהו קרב קשה שבו חמישה חללים נפלו אתמול ככל הנראה ממערב הלוחמים ממשיכים לחפש אחרי כל פיר מנהרה או מחסן תחמושת אלו מצאו רימוני רסס, מטולי רימון ו-rpg, פירי מנהרות ועד למפות ומידע מודיעיני כיבושה המלא יהיה נקודת מפנה חיובית לצה״ל במערכה ומשם הכוח או יתקדם לבית החולים האינדונזי שגם בו יש מפקדה של החמאס או מערבה כדי לכבוש את מזרח ג'באליה ולסגור את בית להיה מדרום. אתמול בשעה שלוש ורבע אחר הצהריים צה״ל פרסם כי מתחילת התמרון הקרקעי הותקפו חמשת אלפים מטרות ברצועת עזה, שלושת אלפים שלוש מאות בתקיפות מהאוויר, שמונה מאות שישים במסוקי קרב וחמש מאות שבעים בכתב"מים הלוחמים על השטח מכווינים את חיל האוויר לתקיפות מדויקות ואיכותיות יותר כשזמן התגובה הוא מהיר באחת הפעמים שש דקות בלבד מרגע הדיווח ועד לרגע הפגיעה בין היתר חוסלו עד כה 20 אנשי חמאס שמטרתם הייתה לעורר ולארגן את השטח ביהודה ושומרון למרד רחב יותר חלקם מחבלים לשעבר ששוחררו ב-2011 אתמול ה-11 בנובמבר היו סך הכל 15 התקפות בחזית הצפונית רובן כוונו לאזור חוות שבא והר דב המיליציה השיט בלבנון, אמל, ככל הנראה גם כן ירתה בפעם הראשונה במלחמה הזאת אל עבר ישראל בתגובה, חיל האוויר הפציץ בעומק של עד 40 קילומטרים בלבנון גם כן אתמול נסראללה נאם את נאומו השני הוא חזר על האיומים, צדקת דרכם, איום לישראל, איום לארצות הברית איום בשימוש בטילי בורקן, ברכות לשיעים שתוקפים את האמריקאים, ברכות לחות'ים, ושוב, אילו ישראל תסלים למלחמה, אז גם הם, וקרא לישראל לסיים את המערכה בעזה. אתמול גם התכנס אירוע חשוב לא פחות בריאד, ראשון מסוגו. יורש העצר מוחמד בן סלמן, שלא יש חלומות גדולה עבור סעודיה, כינס את פסגת סעודיה אפריקה הראשונה. עצם השם מרמז על השאיפות שלו להפוך את ממלכתו למעצמה עולמית. הפסגה הזאת הורכבה מחברות הליגה הערבית והארגון לשיתוף פעולה איסלאמי ונועדה להביא לסיום המלחמה בעזה. שם כל המנהיגים גינו את ישראל, מירדן, קטר, מצרים, הרשות הפלסטינאית, הקצב מדמשק ואף מוחמד בן סלמן עצמו שגינה את ישראל על המלחמה וקרא לה להפסיק מיידית את המערכה הזאת יוצא את דופן בנוף היה נשיא איראן ראיסי זה התחיל את נאומו בקריאות אסלאמיות ובעצם דיבר על הצורך על אחדות כלל איסלאמית למען החמאס ולבודד את ישראל כשהוא אפילו קרא לאזרבייג'אן וטורקיה להפסיק לספק נפט לישראל ראיסי מנסה בעצם להראות כי היא איראן מובילת הסוגיה הפלסטינאית והיא המנהיגה הכלל אסלאמית הוא הזהיר מפני השלכות של אי עמידה נגד ישראל לאחר מכן הוא נפגש עם מנהיגי מספר מדינות ערביות וטורקיה כדי לקדם חרם כלל אסלאמי על ישראל התירוץ לאותה פסגת אנטישמיות הוא המצב ההומניטרי של הרצועה מצבם של תושבי רצועת עזה לא מעניין כלל את דעת מנהיגי מדינות ערב אילו מצבם או חייהם היו חשובים, אז מצרים הייתה פותחת את מעבר רפיח ואלו היו מתגייסים לשכן אותם בארצותיהם. חייהם נועדו לקדם או מטרה גיאופוליטית או מטרה אידיאולוגית. אותם מנהיגים אחראים לרצח של עשרות אלפים ומאות אלפים. בן סלמן אחראי להרעבת מאה אלף בני אדם בתימן. אסד אחראי לרצח מאות אלפים מבני ארצו. ארדואן אחראי להרג וגירוש עשרות אלפי כורדים מבתיהם, סיסי על דיכוי כל אופוזיציה או חופש ביטוי במדינתו. מנהיגים אלו הם האחרונים להם יש זכות ביקורת על ישראל, והגורם המאחד היחיד כאן הוא מלחמה נגד המדינה היהודית, ואילו לא היו אלו היהודים שנלחמים בברברים של רצועת עזה, אז לא הייתה פסגה מלכתחילה. בשל עלטה תקשורתית אתמול על הרצועה כחלק מהמערכה הצבאית, אונר"א מדווחים שאין להם נתונים עדכניים על מספר ההרוגים המלא ברצועה נכון ל-11 בנובמבר. הדלק לגנרטורים, לבית החולים שיפא והאינדונזי נגמר כליל. ישראל ברוב חסדה מאפשרת את העברת המשאיות דרך מעבר רפיח, כשמצרים לא מוכנה לקבל אפילו פליט אחד. נכון לאתמול הוכנסו כבר 914 משאיות לרצועה. אונר"א מחלקים בדרום 1.5 ליטר של מים נקיים לאדם ביום ובין 3 עד 4 ליטרים של מים לא נקיים למטרות אחרות כשיש מחסור רציני באוכל צורך להפעות לחם בצורה עצמאית מפני שהמאפיות ברובן סגורות מעט המזון האחר שהוא לא לחם נמכר במחירים מופרזים והאו"ם מזהיר מפני רעב המוני ומחלות מפני שאין מספיק מים לרחצה ואין שירותי תברואה בעוד חלק מהמים מזוהמים ובחאן יונס יש את מחנה העקורים הגדול ביותר עם 21,700 ערבים שחיים באוהלים ובמקום הותקן מתקן לטיהור מי בארות. יש 9,000 טון חיטה ברצועה אולם אותה לא ניתן לטחון כי המאפיות הופצצו, אין דלק לחשמל לטחינה או שיש אי סדר. מי שאחראי למצב הזה הם ערביי הרצועה שבחו בשלטון חמאס והפלגים הם אלו שתמכו בטבח והתקפות הטרור על ישראל הם אלו שבחרו אידיאולוגיה רצחנית להאמין בה ולצידם אחראיות מדינות ערב בראש ובראשונה מצרים שמעשיה היו גרועים בהרבה כלפי אוכלוסייה עוינת אילו הייתה מותקפת כמו ישראל. אולם עבור האנטישמים החדשים זה לא מעניין מה שמעניין הוא האפשרות להילחם ביהודים. בין ה-7 ל-27 באוקטובר היו 3,891 הפגנות סביב המלחמה בשבוע הראשון רק 69% מהן היו פרו פלסטיניות ואילו בשבוע האחרון של התקופה הזאת 95% מההפגנות היו פרו פלסטיניות עלייה ניכרת ברמת האנטישמיות וניסיון להחרים עסקים של יהודים וישראלים. אתמול היה מפגן אדיר של אנטישמיות בעיר לונדון שם 300 אלף בני אדם שמורכבים מאנשים כביכול ליברלים, מוסלמים ויהודים שבגדו בעמם עם קריאות של מהנהר ועד לים קריאות של לשחרר את פלסטין, תפילות אסלאמיות במרחב הציבורי ועוד, המשטרה עמדה חסרת אונים מול מפגן האנטישמיות הזאת ואילו 82 בני אדם שהפגינו נגד ההפגנה הזאת שהתקיימה דווקא ביום שביתת הנשק והזיכרון לחיילים הבריטים נעצרו והתקשורת הממסדית כינתה אותם ימין קיצוני. יש שינוי חד בדעת הקהל הבריטית בסקר שנערך על ידי סקי ניוז הבריטי האם הצעדה ביום שביתת הנשק צריכה להתאפשר? 50% ענו שיש צורך לאסור אותה ורק 34% ענו לאפשר אותה. ובעוד 34% מהשמרנים במדינה תומכים בישראל ורק 9% בפלסטינאים, בקרב מצביעי הלייבור רק 7% בישראל ו-39% בפלסטינאים. ואילו בקרב הדור הצעיר המספרים הם מדאיגים עוד יותר. ומראים כי בקבוצת הגיל 18 עד 24 התמיכה בסוגיה היא גבוהה פי כמה מאשר בישראל לעומת הדור הוותיק יותר. אין ספק כי בבריטניה ובמקומות אחרים אנטישמיות מקבלת מרמול ועלולה להיות בעיה גדולה יותר עבור ישראל בעתיד אילו לא תנצח ברצועת עזה עכשיו אחת ולתמיד ובעוד חמאס נשען על סיוע חיצוני ישראל נשענת על לוחמיה שמתקדמים להכרעה מהירה. בכל אופן הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-37 למערכה על ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.